שלום לכם, אנחנו נלמד היום על שכנים של מספר זוגי. למדנו על מספרים זוגיים, והיום נלמד על שכנים. מי הם השכנים של מספר זוגי? וכתוב לי פה, אני מסמנת בצבע ירוק, מה משותף לכל השכנים של מספר זוגי. וכתבו מי הוא השכן הגדול ומי הוא השכן הקטן. אז יש לי פה את המספר 4. אתם רואים כאן מצד שמאל לדף. אני אסמן אותו על ציר הלוח, על ישר המספרים, ואני רוצה לדעת מי הם השכנים שלו. 4 הוא מספר זוגי. אני רוצה לדעת מי הם השכנים. אני אסתכל משמאל, אני אדלג למספר 3. אני אסתכל מימינו, השכן הגדול הוא מספר 5. אז כל המספרים שנמצאים מימין למספר הם השכנים הגדולים שלו. זה שכן גדול. והמספר 3 הוא השכן הקטן של 4. קטן. עכשיו נלך למספר 6. אני אקח צבע שונה, ואני אסמן את המספר 6. סימנתי את המספר 6 על ישר המספרים, הלכתי ימינה לחפש את השכן הגדול, נתקלתי ב-7. אם אני אסתכל מי משמאלו, אני אמצא את המספר 5. המספר 5 הוא השכן הקטן של המספר 6, והמספר 7 הוא השכן הגדול שלו. ואני עוברת לעוד מספר. מי המספר הנתון? 2. המספר 2, אני אסמן אותו. אני מסתכלת מי מימינו, הוא השכן הגדול שלו, הוא 3. משמאלו, השכן הקטן שלו, הוא 1. שאלו אותי מה משותף לכל השכנים של המספר הזוגי. אז אני רואה כאן שהשכנים, כל השכנים של המספר הזוגי, של מספרים זוגיים בעצם, הם מספרים אי-זוגיים. אז התשובה, כל השכנים של מספר זוגי הם מספרים אי-זוגיים. אתם רואים? כל המספרים. יפה. אז כאן הסתיים לנו השיעור, ואני מקווה שזה היה ברור לכם.